שלום, שמי אילן שוורץ, ואני רוצה לאחל לכל תושבי ראש פינה חג עצמאות שמח ממני ומחיל שריון. טוב, אני זוהר עובדיה, מפקדת במג"ב איו"ש, וכולנו מאחלים לכם חג עצמאות שמח. כל תושבי ראש פינה היקרים, שיהיה חג עצמאות שמח, תהנו במנגל. כל תושבי ראש פינה, אנחנו רוצות לאחל לכם חג עצמאות שמח, מבעד אחד. טייסת 122 מאחלת לכל תושבי ראש פינה חג עצמאות שמח.